פנים מהירות ומסבירות, ענף א' שיעור מספר 2. למדנו בשיעור הקודם שטרם שנעשו הנצלים ונבראו הנבראים, היה אור אינסוף פשוט ממלא כל המציאות. שאלנו על איזה מציאות מדובר. אם עוד לא נעשו הנצלים ונבראו הנבראים, על איזה מציאות מדובר. ובתלמוד עשר ספירות, היות ומביא את האות הזאת גם שם, אז ראינו שם שבאות ג' הוא מסביר את זה. באות ג' באור פנימי הוא מסביר שם, שישנה מציאות בכוח ומציאות בפועל. המציאות בכוח היא כמו המציאות במחשבת הבריאה או באינסוף. ולכן הוא מתאר לנו את המציאות של האינסוף מטרם שהוא מתאר לנו את המציאות, את המציאות בעולם הזה. סליחה, אחרי ששת הנאצלים. ואומר לנו שהמציאות הזאת של האין סוף זה מציאות של כלל, ואחרי הצמצום אז מתחילים הפרטים. כי הפרטים לא מגולים לפני שהתחתון בא לידי איזשהו גילוי עצמי. וזה גם מלמד אותנו שהבריאה כולה, וככה גם אדם פרטי, לפני שהוא נולד להרגש הרצון שלו, הוא עוד לא פעיל ועוד לא שותף. לכן צריך לראות שברגע שעוד לא מדובר על הצמצום, אז זה צורת המציאות שנקראת כלל, אבל הכלל עוד לא מורגש. אחרי הצמצום, העיקר השני הוא חמשת העולמות, אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה, זה כל הקו ש... נוצר, שהוא מתפתח, וזה כל הפרטים של הכלל הראשון, של אותו אין סוף. מה באין סוף? גם הבחירה ביתר דבקות. לכן אנחנו תמיד מבדילים לפני הצמצום ואחרי הצמצום. אז שמה מתחיל לתאר לנו את המציאות של לפני הצמצום, ואומר שהיה שם אור פשוט. מה זה אור פשוט? שזה אור המתפשט. אור פשוט זה אומר שהוא אומר אור פשוט בסוד הוא שמו אחד. לכאורה אם הוא ממלא כל המציאות אז יש שם מקום, יש שם רצון, מקום זה נקרא רצון. אז באינסוף יש רצון. נכון, יש רצון אבל הרצון לפני הצמצום לא מגולה. ועוד צריך לומר, למרות שאנחנו לומדים שיש שם דלת בחינות, כמו שנלמד תכף בהמשך, כמו שלמד באות נון בחלק א', אז אומר שאין שם עניין של סיבה ותוצאה מגולים, אלא הכל בא בבת אחת. כמו שכותב בחלק ב', אפשר להסתכל שם בהסתכלות פנימית, באות נון ג'. אין סיבה ותוצאה, זאת אומרת, הכל בא בבת אחת. והפרטים שם, לא שאין פרטים, לא שזה לא מורכב. יש רצון, זה כבר דבר נברא, יש רצון לקבל באינסוף, אבל המקום הזה, זה נקרא המציאות, שקיבלה את ההערה לפני שהיו נאצלים, נבראים, נוצרים ונעשים. אז עכשיו אנחנו מבינים שיש מציאות בכוח, יש מציאות בפועל. בכל דבר אפשר לראות את זה. לכן כשאתה מדבר על השקפה, שם היא מציאות בכוח, היא צריכה להיות שלמה בכל השלמויות. ושם לא צריך לוותר על כלום. וגם אם היא מורכבת ההשקפה, היא צריכה להיות מלאה לגמרי. ללא שום חיסרון. אבל אני לא יכול לפעול אותה, נכון? כדי לפעול אותה, אתה תצטרך לפרק אותה לחלקים חלקים, לפעול כל פעם חלק אחר, לפעול אותה בצורה חלקית. לכן בדרך, אחרי הצמצום, לפעול אותה בחלקים. לפני הצמצום, בכל דבר, בהשקפה, נראה אותה כדבר שלם. כי השקפה
מציינת לי את הדבר השלם שלו אני רוצה להגיע. גם אומר שאין שם מקום פנוי, אוויר רקני וחלל. אז דיברנו מה זה נקרא אוויר רקני. אמרנו שאוויר זה נקרא כלי של חסדים. כלי של חסדים, מה זה כלי של חסדים? אמרנו שיש מורכבויות. האור של האינסוף נמצא בתוך כלי של תענוג, של רצון לחוכמה. החוכמה, התענוג, הוא מהווה כלי לאינסוף. למה? כי הבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבריו. אז מטעם הבורא, איפה יתקבל רצון הבורא שנקרא אור היחידה? בזה שאתה מתענג. לכן התענוג של האדם הוא כלי לאור היחידה. אבל התענוג הזה הוא גם צריך כלי. מה הכלי של התענוג? חסדים. מה זה נקרא שהחסדים הוא כלי לתענוג? שהרצון, זה נקרא אוויר. אוויר זה זה שאני משפיע, זה הכלי שאני אתענג. וזה שאני מתענג זה כלי לגילוי הבורא. כי גילוי הבורא הוא נקרא יחידה. וזה שאני מתענג, אם לא יהיה לי כלי שמקשר ביני לבין נותן התענוג, אני אהיה נפרד ממנו. לכן אני צריך את אור החסדים כדי שיהיה כלי, וכשאנחנו מתחילים ממטה למעלה, זה דווקא צריך קודם את הכלי של החסדים כדי להתענג, והתענוג צריך להיות כזה שאני תמיד מחובר. רגע, התענוג הזה מבטא את רצון הבורא, את הרצון שלי. אם הוא מבטא רק את הרצון שלי והוא לא קשור לבורא, אז יש לי כלי יש לי חוכמה, אבל הוא לא כלי. הוא לא כלי לקשר לבורא. אז במי אני מקבל? אני נפרד מהבורא. אם אני נפרד מהבורא, אז ההשפעה שלי היא לא השפעה אמיתית. זה יפה דווקא, אתם רואים, זה כלי של חסדים, של השפעה, הוא מאפשר לי להתענג. אבל אסור לי לעשות זה רק כדי להתענג, זה דווקא כדי להתקשר לבורא. אפשר עם מיקרופון? איך זה קשור לאמונה? שאני צריך להאמין שהבורא הוא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבריו. אז אני מאמין בבורא, יש בורא כזה? אם יש בורא כזה הוא אחדותי, הוא במדרגת יחידה. ואז האור של הבורא שנותן לי מדרגת יחידה. ואני תופס את זה כתענוג. אבל התענוג כזה שבא כי הוא רוצה להשפיע לי. אני באמת מאמין בו כטוב ומטיב, כמטיב העליון. אם כן, אני צריך לבטא כלי לאמונה הזאת שלי שהוא הטוב ומטיב. שהוא הטבע העליונה, שזה נקרא אור היחידה. מה בנו מתענג כאשר מישהו אחר נהנה? זה לא קשור כלל למשהו שאנחנו לא עשינו. אם מישהו אחר נהנה, זה נקרא משפיע בעל מנת להשפיע. ומשפיע בעל מנת להשפיע זה במסגרת צמצום ב', לומדים איך בונים את הכלים דה חסדים הללו. שואלת מיכל, אור חסדים זה רצון להשפיע? תשובה, לא. אור דה חסדים זה האור שבא על הכלים של הרצון להשפיע. אור חסדים זה לא הרצון. אור זה אור. ורצון זה משהו אחר. אבל על הרצון להשפיע, האור שמתקבל הוא עוד חסדים. עוד אומר לנו שמשורש הצמצום נמשכו בית מיעוטים. א', מבחינת אמצע והסוף. מה זה אמצע וסוף? שהעשר ספירות די עיגולים, שזה מצד הרצון, שם יש אמצע וסוף. אבל אין מעלה מטה, אין ימין ושמאל. אבל יש אמצע, שזה הנקודה של מרכז, סליחה, שזה, הסוף זה מרכז העיגול, והנקודה האמצעית
זה בדלת בחינות דאור ישר. הוא אומר שם שלפני הצמצום הייתה נקודת אמצע, שזו הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, שהיא מהווה את ההשתוקקות הגדולה שקיימת בנברא. אפילו שהיא עוד לא תבוא לידי ביטוי, היא קיימת שם. ובית הוא מבחינת ראש. ראש, צריך להגיד ראש, שיש מעלה מטה אם יש ראש. שהוא עשר ספירות די יושר. אז זה משורש הצמצום נמשכו בית המיעוטים. למה זה מיעוט? מכיוון שזה מוריד אותי מבחינת האינסוף. אז מיעוט אחד לצורך הרגש הרצון, שזה נקרא כלים דיגולים, ומיעוט שני זה לצורך הבחירה ביתר דבקות, לצורך קבלת האורות בדרך של קדושה. אז דווקא זה פנימיות וחיצוניות. הפנימיות זה הקו, שיש שם ראש, יש חשוב ולא חשוב, יש פנים ואחור, ובחינת העיגולים, שזה כמה אני רוצה, שזה מיעוט נוסף, כן. למדנו בשיעור הקודם שיש, באורות יש נרן חי, זה התלבשות אורות בכלים. אז מה היחס בין המושגים האלה של האורות לבין איפה הגיע אור דרך חסדים, ואיך זה קשור להתלבשות אורות בכלים, אור דרך חסדים? זה מושגים שונים. אין טעם לערבב את המושגים. הוא אומר שהמושגים של נרן חי זה התלבשות אורות בכלים. אז מה זה אור דרך חסדים ביחס לזה? כאשר אנחנו מדברים על חמישה כלים שמפורטים לאורך, אז אנחנו אומרים שיש חמישה כלים. כשאנחנו לוקחים את המדרגה ומחלקים אותם לשתי כלים בסיסיים, בדלת בחינות דור ישר, אז אנחנו אומרים שיש שם לפני שהתגלה הרצון העצמי ואחרי שהתגלה הרצון העצמי. הבינה אומרת אני רוצה להשפיע. האור שמתגלה אצלה בדלת בחינות דור ישר נקרא אור דרך חסדים. כי אור הוא לפי חומר הרצון. בתור חומר הרצון שנקרא רצון לקבל, הוא בנוי מחמישה חלקים. אפשר לחלק אותו לחמישה חלקים, אפשר לחלק אותו לשתי חלקים בסיסיים. שני החלקים הבסיסיים הם נקראים רצון להשפיע ורצון לקבל, שזה נקרא בינה ומלכות. בינה זה רצון להשפיע, מלכות זה רצון לקבל. האורות, אפשר לחלק אותם לאורות שמתלבשים בתחתון כשתי אורות, כנגד שתי כלים. אור דרך חסדים ואור דרך חוכמה. כשרוצים לפרט לפירוט יותר גדול, אומרים שכל אחד מהם גם מתחלק. ואז הם מחלקים את זה לחמש. אז האור, מה שכתוב בה נקרא אור אינסוף ברוך הוא משום שאין בו אפילו מבחינת עיגול. על עוד בית. וכאשר עלה ברצונו הפשוט לברוא עולמות, כאשר עלה ברצונו הפשוט של מי? האם מדובר על הבורא, שהבורא צמצם את עצמו? עצמותו צמצם את עצמו? או האור צמצם את עצמו? מה התשובה? חלילה וחס מלחשוב כך. ולמה אני כל כך אומר חלילה וחס? כי יש מקומות שככה לומדים, וזו טעות שכדאי שלא תשתרש בציבור, אלא לדעת שהאור לא מצמצם את עצמו. לא האור ולא עצמותו. מי? עלה ברצונו הפשוט של הנאצל, דיינו מלכות אין סוף. לברוא עולמות. מה זה לברוא עולמות? לגלות את הפרטים. ולהציל הנאצלים, שזה יהיה הפנימיות בתוך אותם רצונות המגולים. להוציא לאור, מה זה להוציא לאור? מהכוח אל הפועל, שיהיה מגולה גם לתחתון, זה להוציא לאור. לא כמו אצל הסופר, אלא אצל הקורא. שלמות פעולותיו ושותיו וכינוייו. של מי? של המעציל.
אשר זאת הייתה סיבת בריאת העולמות, דהיינו גילול המעציל, דרך שמותיו, זה גילוי הכלל דרך פרטיו. אז הוא לא מסביר לנו את זה למטה, הוא מסביר. כאשר עלה ברצונו, אין בפנים מסבירות בעניו זה, ושם נתבהר שהרצון לקבל הכלול באור אינסוף ברוחו נקרא בדוגמה מקום. מה זה בדוגמה? דוגמה, הכוונה משל. משל, זה נקרא מקום. האם זה מקום גשמי? לא. מה זה מקום גשמי? מה שתופס מקום בחלל שיש לו, כל דבר שאנחנו אומרים בגשמי צריך, שיש לו נפח. אבל ברוחני זה משהו אחר. מה זה משהו אחר? בלי זמן ומקום גשמי. לא תופס, למשל במקום רוחני, שתי דברים יכולים להיות בעת ובעונה במקום אחד. דבר גשמי לא. אם הספר עומד פה, הקוס לא יכולה לעמוד במקום של הספר. אני רוצה לשים את הקוס פה, אני צריך להזיז את הספר, לשים את הקוס. כי זה גשמי ויש תמורה בגשמי. זה במקום זה. אז הוא אומר, כאשר עלה ברצונו, מה זה הרצון לקבל שבאינסוף? זה נקרא מקום, מלכות אינסוף. אמנם אינו עולה בשם לפני עצמו שיהיה נקרא מקום המלכות, למה? אומר, אם אתה אומר שהמלכות אינסוף מצמצמת את עצמה, אז תגיד, מלכות אינסוף מצמצמת את עצמה. למה אתה אומר לי, ואז עלה ברצונו הפשוט, והנה צמצם את עצמו, מי צמצם את עצמו? מי זה? וצמצם האור ההוא. אז הוא אומר, למה אני לא מדבר על הרצון באינסוף כמקום, כמלכות? אומר, מכיוון שהוא עוד לא נגלה. וכל זמן שהוא לא נגלה, אז עובר נקרא ירח אמו. העובר נקרא כמו חלק מהאם. גם לבטן שלה אני קורא האמא. לכן כל זמן שהאור והכלי מחוברים כאחד, אז הכלי לא בא לידי ביטוי, לא בא לידי שם עצמאי. משום שצורתו אינה משונה כלל מן האור, כי עוד לא בא לידי גילוי. אני מדבר עליו כאילו הוא האור עצמו, אבל הוא לא באמת האור. אני רק לא עושה את ההפרדה, ולא עושה את יש לי הצמדה בין התענוג לבין הרצון. אז אני לא רואה את הרצון לבד, אני רואה את הרצון והתענוג ביחד. והיינו דיתא בפרקי דה רבי אליעזר, פרק א', ובטרם שנברא העולם, היה הוא שמו אחד. עד כאן דבריו. הוא יורה על אור אינסוף ברוך הוא, באינסוף. ושמו יורה על בחינת המקום, שלמדנו שמו בגימטריה, רצון. אז הרצון באינסוף, שנקרא גם המקום, שנקרא גם המלכות, כלומר הרצון לקבל האור מעצמותו יתברך. כי שמו בגימטרי הרצון, הוא משמיענו שהוא פשוט ואחד בלי שום שינוי צורה ביניהם, בין הרצון לבין האור, בכל יכולתו יתברך. וזה לא מובן. איך הרצון לקבל באינסוף יכול להיות דבוק באור? הרי דבקות זה השוואה צורה. והרי הרצון לקבל הוא לא בהשוואה הצורה באינסוף. הוא עוד לא עשה את התיקון של זיווג דעקה. של זיווג דעקה. סליחה. הוא עוד לא עשה את התיקון של זיווג דעקה. אז איך אתה אומר שהוא בדבקות? והתשובה היא שבאמת אין שם השוואה הצורה, ולמרות זאת יש דבקות. כי המושגים לפני הצמצום הם מושגים שונים מאשר לאחר הצמצום. למה אנחנו למדנו שעצמותו
עצמותו ברא יש מאין, או הבורא ברא יש מאין את הבריאה. ואז יש מציאות של אינסוף, ושם הייתה הבחירה ביתר דבקות. למה הוא לא מדבר על זה? למה הוא מתחיל לדבר כאילו מהאינסוף? האינסוף כולל גם את הרצון וגם את האור. אז ממה ידבר? שיגיד, היה נברא בריאה יש מאין, מפת כל יכולתו. ואחרי זה נעשה, באינסוף נעשה צמצום. למה זה לא כתוב? כשהוא אומר נברא הבריאה, אז הוא מתאר לך את הבריאה שנבראה. לבריאה שנבראה קוראים בהתחלה אינסוף. הוא אומר לך שמטרם שהיו העולמות, הצילות, בריאה, יצירה ועשייה, אפילו אדם קדמון, אז היה אור אינסוף ממלא כל המציאות. זאת המציאות. מציאות זה מלשון שיצא ממנו. יצא מעצמותו, נהיה מציאות שקוראים לה אינסוף. והוא מתאר לך את המציאות הזאת שהייתה בה אינסוף. דווקא מתאר, זה מאוד יפה, יותר יפה מה שאתה רוצה. זה היה חוסך את הבלבול, להבין שכאילו, שיש פה, יש דבר כזה שהבריאה נבראה יש מאין שהיא לא הייתה, ועכשיו פתאום היא כן, היא כאילו קיימת. אולי זה היה לא מבלבל אותך בזה, אבל זה היה מבלבל אותך בדבר אחר. שהייתי חושב שהבריאה היא כבר עצמאית, והיא עדיין לא אצלו. והיא עוד לא אצלו. שיצא למקום עצמאי, היית אומר, יצא יש מאין. אבל היא לא, היא יצא יש מאין עם האור. אז צריך דווקא לתאר את זה באופן הזה. כי האופן הזה מתאר לנו את הדבר השלם. יצא דבר שלם, כי מהעליון, יש חוק שאומר, שהעליון תמיד נותן דבר שלם. אז אם הוא דבר שלם, למה אני מרגיש חיסרון? אז זה מסביר לי מאוד יפה, שמצד הבורא הוא נתן את מציאות אינסוף. עכשיו, הבריאה בחרה ביתר דבקות, אז נתן לי מציאות חלקית. אבל זה בגלל הבריאה, זה לא בגלל הבורא. הבורא נתן דבר שלם. בבקשה. זה, לא יודע איך לשאול את זה, אבל זה מאוד קשה ממה שכתוב. זאת אומרת, זה מתחיל מאיזשהו מציאות של אינסוף. מצטרף לשאלה של הרב עדיין. זה מתחיל ממציאות של אינסוף, ובמציאות הזאת של אינסוף הוא מתייחס, ככה זה נראה בארי, הוא מתייחס רק למה שלעליון. הוא לא מתייחס לנברא, הוא אומר, טרם שנצלו הנצאים ונבראו הנבראים. אז אתה מבין. אבל הוא אומר גם היה אור אינסוף מלא כל המציאות, אז הוא שואל, מה זה מציאות? בדיוק, אז צריך להבין איזה מציאות יש לפני הבריאה. הכלל, כלל ופרט, מה שלמדנו בשיעור הקודם. יש מציאות מצד הכלל שזה באינסוף, לפני הצמצום. ואחרי הצמצום זה הפרטים. אבל בכלל אני כולל כבר בריאה. אתה כולל בריאה, אבל שעוד לא נתגלתה. היא נבראה, יש בריאה בכוח, שכלפי העליון זה כבר בריאה. כלפי התחתון זה עוד לא בריאה. זה מה שמקשר בין בורא לנברא. כאילו, אין ברירה אלא לפרש ככה. נכון. אבל זה קשה, כאילו. נכון, כי זה באמת מציאות לא נתפסת, כי הבריאה תופסת דרך נקודת החיסרון. מצד הבורא זה דרך נקודת השלם. אז החיסרון והשלם שנמצאים יחד, זה נקרא אינסוף. כן. לא, אני אומר, זה גם קשה מבחינת הכתב, מבחינת מה שכתוב, טרם שנברו הנבראים ונצלו הנצאים. אז בדיוק על זה הוא שואל בעוד ג' בעוד ג' בתלמוד עשר ספירות, תראה שם, הוא שואל איזה מציאות. אם טרם שנצלו הנצלים, איזה מציאות קיימת? הוא כתב שם שיש שם שני צורות, בכוח ובפועל. מציאות בכוח. שעוד לא נתגלתה, לא שלא קיימת, שלא נתגלתה. עכשיו בהיריון, יש כבר בן. אבל עוד לא נגלה לחוץ ממנה, אז היא... הוא כאילו קיים, אבל הוא חלק ממנה עדיין. זה כמו חלק מהבורא, אבל זה כבר לא בורא. ולמה לא אומרים, כאשר עליו רצונו הפשוט של הבורא? זה לא של הבורא. לא, רגע שנייה, אני אסביר את השאלה. אם אני אומר של הבורא, אז אני יכול להבין שמכוח הפעולות שלו, אני מבין... ששלמות פעולותיו תהיה בצורה כזאת שזה יהיה קבלה על מנת להשפיע. אני מבין שזה היה הרצון שלו, אז לשם הוא הוביל. אבל אם זה היה רצון שלו ולא של הבריאה, אז הייתי אומר שגם הצמצום בא מהבורא עצמו ולא מהנברא. אבל אם הוא בא מהנברא, זה כמו העובר. האם העובר מצד עצמו גם רוצה לצאת? ופה יש שאלה אחרת, שתכף נדבר עליה, נדבר עליה אולי בשיעור הבא.
מי זה שרצה להצטמצם אם הוא עוד לא היה מצד עצמו? אז על זה כתוב שגיתו וידו באים כאחד. אז זה שהוא רצה לבחור ביתר דבקות, זה שהוא בחר וזה שהוא גילה את עצמו, זה בא יחד. אבל אני לא יכול להגיד שזה עצמותו עשה, כי יש כבר רצון לקבל. יש כבר רצון לקבל, והבריאה, אחרי שנבריאה, היא מבינה שזה התהליך שהבורא רוצה שיקרה איתה. נכון, זה מה שהיא הבינה. היא הבינה, אבל צריך לבחור בזה. למה אני חייב להגיד שהיא גרמה לזה? הוא גרם. היא גרמה לזה כי היא בחרה. היא גרמה לזה כי היא בחרה ביתר דבקות מה שהיא הבינה שזה מה שהבורא רוצה. כי זה היה במחשבת הבריאה, זה היה בתת ראשונות. והמלכות זה הבחינה התחתונה. אז המלכות הזאת בחרה ביתר דבקות. כי הרב מפרש את זה לפי איך שזה. אני שואל עכשיו לפני שאני יודע את זה. אני מסתכל עכשיו על מה שכתוב. ואני אומר, עליו רצונו הפשוט. אני אומר, אולי הוא רצה, ואמר, עוד השתתפה. מי זה עליו ברצונו? ברצונו של מי? של הבורא, מחוץ לבריאה. למה? אבל רצונו, הוא אומר, אבל המילה רצונו זה מלכות אין סוף. רצון העליון. אין לה אבל לבורא רצון. למה? אז איך הוא מנהיג את הבריאה? בלי רצון. אין לו רצון בעצמותו, אין רצון לקבל. רצון זה רצון לקבל, כן? אין לו רצון לקבל לבורא. לאין סוף יש רצון. לבורא, לעצמותו אין רצון. אז אני חייב לפרש את המילה רצון על אינסוף. למה רצון? זה רצון לקבל. איזה רצון אחר יש? גם רצון להשפיע במסגרת הרצון לקבל. גם רצון להיטיב. הוא בא להטבה, זה לא רצון להיטיב. אני לא אומר על עצמותו רצון להיטיב, אני אומר על אינסוף רצון להיטיב. על עצמותו אני לא יודע כלום. כמו שאני אומר, היה כמו מלך שהיה לו ארמון, מלא כל טוב, רצה להיטיב. אינסוף. על האינסוף הכל אומרים. שום דבר לא מדברים בעצמותו. עצמותו רק ברא יש מאין. זה הכל מה שאני יודע. בבקשה, שלמה. אמרת שהחוק הוא שמהעליון יוצאים פעולות שלמות? יש גם חוק כזה, כן. מאיזה טעם החוק הזה? ממונה או מה? מטעם השלם לא יוצאים פעולות בלתי שלמות. השלם הוא תמיד עושה דבר שלם. אם הוא שהעליון הוא שלם, זה אם אמונה? אם הוא עושה פעולה בלתי שלמה, אז זה מראה על חוסר שלמותו. ושהשלמות שלו זה אמונה, או ש... אני מאמין בשלמותו. לא השלמות שלו אמונה, אני מאמין בשלמותו. טוב, אז נעצור פה, ונתחיל מפה בשיעור הבא. עוד לא סיימנו את ב'.